היי, שמי חני דובקין, אני אמא לחמישה ילדים, מתגוררת בבני ברק, ורציתי לספר לכם היום על המכשיר ביקיור לייזר, מכשיר שאני מאוד מאוד ממליצה עליו ואני נחשפתי עליו בחודשים האחרונים. כבר המון שנים שאני סובלת מכאבי ברכיים ברמה שממש ממש פגע לי באיכות החיים, לא הצלחתי לעלות במדרגות, לא הצלחתי לרדת במדרגות, ממש הייתי ממש ממש מתוסכלת. הלכתי לרופאים, הלכתי למומחים, עשיתי הכל, הוצאתי אלפי שקלים ולא ידעתי מה לעשות כי זה גם מנע ממני לעשות ספורט שאני מאוד מאוד אוהבת, אני רצה, אני עושה אימוני כוח, אני צריכה להיות אימא שמחה ומאושרת ובריאה, אני עובדת המון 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 שעות מחוץ לבית בעבודה מאוד אינטנסיבית. עד שלפני כמה חודשים אימא שלי התקשרה אליי וסיפרה לי על מכשיר שמאוד מאוד עוזר לה, על הביקיור לייזר. לקחתי את המכשיר, אמנם זה לעצור ממרוץ החיים פעמיים ביום 8 דקות, אבל זה ממש לא נורא לשבת על הספה, וממש ממש אחרי שבועיים שלוש כבר ראיתי הטבה מטורפת. אני יכולה להגיד היום שאני ממש ממש לא סובלת מכאבים. בזכות הביקיור לייזר אני מצליחה לרקוד על כל החתונות כמו שאני אוהבת, גם בבית, גם בעבודה, גם לעשות ספורט, גם לרוץ, בלי כאבים. ושאימא בריאה, אז הבית בריא, הבית מאושר, ואני ממש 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 מאמינה במכשיר הזה, ואני ממש ממליצה עליו בפה מלא. וכל מי שרוצה המלצה או שאלות, אני הכתובת.